נמצאים איתנו כאן אברהם מור, אתי גרוטס ודודו אלהרר, שהופיעו בבוסטן הספרדי. לך תביא את הטנא מכה. מה זאת אומרת? זאת אומרת, טנא מכה פירושו, תחזיק אותי כאן, תחזיקי אותי כאן. טוב, יצחק לפי זה כתב את הקטע שאנחנו נשתדל לזכור אותו. כבר שנתיים אנחנו עושים. תהיה מרקדה, שלום. שלום, שוניקו. אמא מבקשת, תן מכה. בשטונה מכירים, תכף אתן לך. שוניקו. כן. מה יש לכם בבית? אורחים או כביסה? כביסה. כביסה? זה יהיה. תן מכה גדול. בואי למושוניקו, שב פה. כן. שב, וחכה. מניקה זנקה סקיוי יא מרקדה, מה יש מושוניקו? אמא ביקשה את הטנא מכה לכביסה, את שכחת. תכף מכירינו. כן סלז יבו יא מרקדה. מושוניקו, אתה רוצה דבר טוב? מה? הנה ריבה של שושנית, דרוזס, קח תיתה. גם אמא עושה ריבה של שושנים. זה טוב, אה? אז אקח איתה. יא מרקדה, גמרתי. איפה את תלם מכה? שוניקו, אני צריכה לבשל את זה. מה, אוכלים את זה? אם יש אורחים, אוכלים את זה. אם יש כביסה, שמים את זה בתוך הכביסה. אז אולי אני אלך ואני אחזור אחר כך. אלן, תלך מושוניקו. אתה יודע מה? מה? תשאיר לי שיר. אני לא רוצה לשיר, אני אלך לאמא ואני אגיד לה שאין לך טנא מכה. יש לי, אספר און פונטו. בואי למושוניקו. כן. שב פה על יד תהיה מרקדה ואני אספר לך סיפור. אני לא רוצה סיפור, אני רוצה את הטנא מכה. מושוניקו, שב פה, אני אספר לך חידה, נראה אם תדע לנו. כן. תשים לב, מושוניקו. כן. בחדר אחד, כן, היו שלושה ילדים קטנים. כן. אחד, שמו כלום. כלום. כן, כך שמו. השני, שמו אף אחד. אף אחד. והשלישי, שום דבר. תחזור על השמות. כלום, אף אחד, שום דבר. אברהם מושוניקו. עכשיו תשים לב. כן. כלום יצא מהחלון. אף אחד יצא מהדלת. כן. שום דבר יצא מהתקרה. מי נשאר? אף אחד. מושוניקו, אף אחד יצא מהדלת. כן, סלז יבו, ססטרה. כן, אף אחד לא נשאר. מושוניקו, אני לא שואלת מי לא נשאר, אני שואלת מי כן נשאר. ססטרה. כלום. מושוניקו, כלום? כלום יצא מהחלום? טוב, אז אני לא יודע, תגידי. אתה יודע מה מכירי לו. מה? בואי למכירי לו, שב פה. כן. שב פה ותחשוב. יש זמן, יש זמן. יא מרקדה. מה יש משנה? אני יודע. מה? בחדר נשאר הטנא מכה. יום יפה לה כל זורע, רק
רק ליבי שלי חולה. אבל נסיים במשהו שקשור בשתייה, בשיר יין מתוך הבוסטן הספרדי, אברהם אור, אתי גרוטס ודודו אלהרר. Thank you.